רבנו אומר בספר המידות, מי שדעתו שפלה, על ידי זה נחשב לו בשמיים כאילו יקריב את כל הקורבנות כולם. פירוש הדבר שאדם מרגיש שיש לו יצרה גדול, שהוא לא כל כך כישרוני, לא כל כך מוצלח, ומזה יש לו לב שבור, בשמיים זה נקרא ונחשב לו כאילו יקריב את כל הקורבנות כולם. אבל צריך לזכור יסוד מאוד גדול. כאשר אנחנו מגיעים למצבים האלה, לזמנים האלה, ומרגישים את זה, היצרה בא ורוצה להכניס עצבות וייאוש בלב האדם. וצריך לדעת שאנחנו מרגישים שאנחנו לא כל כך מוצלחים ולא כל כך מוכשרים ולא כל כך אוהבים אותנו, על ידי זה אנחנו יכולים לזכות לקרבת השם הגדולה ביותר והשכינה תשרה על האדם. אבל כל זה בתנאי שאדם לא נופל לעצבות ולייאוש. כי עצבות וייאוש זה שקר גדול מאוד. ואיך נמנע מליפול לעצבות וייאוש? שנבין שזה שאנחנו לא הצלחנו, זה שאנחנו רחוקים, זה לא בגלל שאנחנו לא כישרוניים, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו. כשאדם מבין שזה ניסיון מאת השם, על ידי זה יכול להרחיק מעליו את העצבות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.